קורא וקוראת יקרים, אינכם לבד. אתם חברים בקבוצה גדולה של קוראים וקוראות, שרואים את חייהם מתנהלים במציאויות מגבילות. במציאות החיצונית שהיא הסביבה שלנו, והמציאות הפנימית שהיא רק שלך ורק שלך או רק שלי. זו הסיבה שכל אחד מאיתנו רואה את המציאות מזווית ראייה שונה. כשאנחנו כולנו נמצאים במקום אחד, הרי אנחנו לא יכולים או יכולות כולנו לעמוד בדיוק באותה נקודה. וכך, מעצם עמידתנו, אנחנו כבר מייצרים הרבה זוויות ראייה. וכל אחד ואחת מאיתנו רואה את הסביבה בצורה שונה מעצם זווית הראייה של ההתבוננות. רק נתון זה כבר גורם לתפיסות מגבילות לגבי המציאות. הוסיפו את העובדה שאצל כל אחד ואחת מאיתנו המציאות הפנימית שונה. ברגע נתון, המחשבות שלנו לא זהות. הוסיפו לכך שברוב הזמן, המציאות הפנימית שלנו שמניבה חלומות, עמדות, גישות, רגשות, דימויים, מחשבות, לא בהכרח מתאימה או דומה למציאות החומרית בסביבה. מכאן שכל אחת ואחד מאיתנו מתהלכים בעולם עם תפיסה שונה שממשיכה לצמוח ולהתפתח, ורק אתה, כל אחד לבדו, הוא העד היחיד שמבין את תפיסת עולמו. אם כך, איך בכלל אנחנו מנהלים שיח בינינו? איך בכלל נוצרת אהבה בין אנשים? הסיפור יומן הבמאית מספר על ריבוי מציאויות. ואני מזמינה אתכם ליהנות מהקריאה, ועל הדרך, בכל פעם שתקליקו על האפליקציה, אראה לכם דרך ללמוד על המבנה הפנימי שלך, שלך, ועל מהות האהבה.